אוקיי, אז מה קורה חברים? והפעם אנחנו עומדים לראות טעות ענקית בשיר נמסטה של החדש וסטטיק ובן אל. אז יאללה. די די, היה שלום לכם בנמסטה. אין לי בוקר ש... אוקיי, אוקיי, אוקיי. אם אתם רואים טוב עכשיו, אתם רואים שלבן אל תבורי יש שני שעונים על היד. על הידיים שלו. שוואו, זה ממש מוזר. עכשיו, בוא נראה את זה בהילוך איתי. אתם בעצם הבנתם את הקטע, ווואלה זה נראה די מוזר. אז לא לשכוח לתת לייק ולרשם לערוץ עד הפעם הבאה. יאללה ביי.